צבי האוזר, תודה רבה לפרופסור מרים שלזינגר, לדורי מנור, ולאבי נדב, נכון? תודה רבה. ואנחנו בזה השלמנו שישה מושבים, עשירי תוכן ומגווני מרצים, אנשי לשון, אנשי ספרות, אנשי ציבור ועיתונאים, לכולם, לכולם, תודה רבה. האקדמיה ללשון העברית עברה כברת דרך מימי ועד הלשון מלפני 120 שנה ועד היום, ואני לא אקרא את הקטעים שהכנתי עכשיו, כי אתם כולכם עייפים מזיכרונות ועד הלשון, אבל צריך לומר שהכינוס הזה הוא באמת ראייה לרוח חדשה, החדשה שמפעמת באקדמיה, שהיא הליכה אל הציבור, הקשבה לציבור, הקשר הדדי הזה בין האקדמיה לציבור באמת רואה פירות יוצאים מן הכלל בעת האחרונה, והנה הכינוס הזה בין היומיים הוא הראייה הטובה ביותר. פגשתי בהפסקות אנשים מתחומי עיסוק שמחוץ ללשון, וכולם היו מלאי התפעלות. ואני חושבת שבאמת הצביעה הזאת על דלתות הלשון שראינו ביומיים האחרונים, היא מרגשת ומרוממת את הרוח. ובטעם הזה, ברוח הזאת, יפה לסיים. תודה לכל המשתתפים, תודה לכל מי שתרם את חלקו להצלחת הכינוס הפתוח. אני חייבת להזכיר את כולם. בקיצור, השרים, שרת התרבות והספורט, הגברת לימור לבנת ושר החינוך, מר גדעון סער. נשיא האקדמיה ללשון העברית, פרופסור משה בר אשר, ששבתי על כל יומיים. כל המרצים ויושבי הראש ובייחוד האורחים, תת אלוף אלי שרמייסטר, קצין החינוך הנוער והנוער הראשי, הדוקטור נעדר בגלל המתמטיקה, הדוקטור שמעון שושני, היה צריך להיות כאן, והוא מזכיר הממשלה, מר צבי האוזר. תודה לאנשי האקדמיה, המנהלת הכללית טלי בן יהודה. דוקטור עופרה תירוש בקר, המרכזת האקדמית של הכינוס. רעות ברזילי, איננה היום, מתאמת הכינוס. אתי מישלי וסיגל נתן, מזכירות האקדמיה, דוקטור שנה קשה, וליזה מוהר ואורי טפרנברג, עובדות האקדמיה. תודה מיוחדת, אני רוצה לומר למרים תמיר, יועצת הלשון של רשות השידור בתל אביב, שעזרה בחלק האומנותי ששמענו אתמול בפרק איתן אמת. ומחוץ לאקדמיה, תודה לצילה חיון מחברת חותם, מפיקת הכינוס, לאוסנת יהודה מחברת חותם, ולסגן אלוף ציפי מזור מחיל החינוך והנוער. ועוד תודה מיוחדת למשתתפים בערב המוזיקה והתיאטרון ששמענו אתמול, ולמוזיקאים המצטיינים שחיממו את ליבנו בהרכב הגיטרות. ותודה לכם באי הכינוס, שלכבודכם ובזכותכם נעשתה כל המלאכה. להתראות בכינוס הבא.